על זה תובעים! היי חן, מה קורה? בסדר, מה קורה? מעולה. מדהים. מדהים. הלכתי בטיזר. כן. האיש שטבע הכי הרבה, כן? האיש שהגיש הכי הרבה תביעות. סליחה, האיש שהגיש הכי הרבה תביעות. נכון? אני חושב על זה שזה סיפור אחד, אז אמרתי, בטח חן לא תתמקד. אז שני דברים. כן. או שהבאת לי פה סיפורים על אנשים שהגישו הכי הרבה תביעות. אוקיי. ניחוש ראשון. או, אם אני מכיר אתכם, אנחנו חוזרים למצעד ההזויים. יפה. ייי! רצתי גם מהר על הפרקים שלנו, רק על הרשימות של מה שהיו בפרקים שלנו, ואז שהגעתי למצעד ההזויים, אמרתי לעצמי, אוקיי, זה דווקא, זה מתאים לפה, חבל שכן לא הכניס את זה רגע! אז חוזרים למצעד ההזויים. אז זה מרגיש שעבר המון זמן, אבל הנה הגענו שוב למצעד ההזויים. אני מת המצעד ההזויים. תסבירי רק למאזינים שלנו מה זה מצעד ההזויים למי שלא שמע. יפה. אז אני מזכירה, בפרק 8 הבאתי כל מיני סיפורים של כל מיני הזויים, כן. שלא מתכנסים לי לנושא ספציפי, הרי כל פרק מתמקד בנושאים, נכון? סלבס, נכון. סרטים, מוזיקה. אוכל, מוזיקה וכאלה. בדיוק. ומדי פעם אני נופלת על כל מיני סיפורים שהם כל כך מטומטמים וכל כך הזויים וכל כך מצחיקים אותי שפשוט חבל לי לא לחלוק את הטמטום איתך ועם כל המאזינים הנפלאים שלנו. ואחרי שעשינו את הפרק של הזויים הראשון, אני אמרתי לעצמי, וואו, זה היה פרק מעולה, וגם התגובות שקיבלנו היה מעולה. אז צריך עוד מצעד. ברור. ובנועל אני מספרת, והתפקיד שלך הוא להקשיב ולדרג. ברור. אני לא יכולה לדרג אותם. כן. זה מבחינתי כמו לבחור בין ספגטי לפיצה. לא, ברור, לא תשאירי לי את העבודה הזאת, אל תדאגי. אני אוהבת את כולם. אני רק רוצה להזכיר שבפרק הזויים הראשון והקודם שהיה, הזוכה שלנו זה היה כריסטופר, והוא הלך איתי לכל המקומות, והוא היה הזוי, ברור, כי זה כריסטופר האלוהי, והיה לו כוחות אלוהים, ואז הוא טבע את דיוויד בליין ודייוויד קופרפילד על גנבת כוחות. אז מי שלא שמע, פרק 8... אני רוצה לראות אם את תנצחי את זה, חן, היום. פרק 8, אתם מוזמנים. בוא נראה מי לנו תובע שינצח את כריסטופר. אז בואו נתחיל. כן. ב-31 באוגוסט 1990, התחתן דוקטור ריצ'רד בטיסטה, עם אישה מקסימה בשם דונל. אוקיי. אבל לא הרבה זמן אחרי החתונה, דונל התחילה לסבול מבעיות בריאותיות. והמצב שלה הידרדר, לכך שהייתה צריכה לעבור השתלת כליה. וואו. והיא עברה 2 השתלות, והם נכשלו. ומצבה באמת היה כבר רע מאוד. וב-2001, בעלה האוהב ריצ'רד, החליט לתרום לה את הכליה שלו. וואו. אפשר הרי לתרום כליה מאדם חי. יש לנו 2, אפשר לתרום אחת. זאת אומרת שיש לו אותו סוג דם וכל הבלגן, בדיוק, כן? ולדבריו הוא תרם לה את הכליה כדי להציל את החיים שלה, וגם להציל את הניסויים שלהם. בדיוק. שכנראה לא היו במצב מי יודע מה. לא יודעת אם בגלל הבעיות הבריאותיות, או בגלל שככה קורה, אבל זה מה שהיה. אבל יפה, תרם. ההשתלה הזאת, בניגוד ל2 הקודמות, עברה בהצלחה מרובה. וואו. אבל ב-2005, 4 שנים אחרי ההשתלה, דונל הגישה בקשה לגירושין. אבל ריצ'רד מצידו הגיש תביעה כנגד דונל, שאגב לטענתו ניהלה רומן כבר מ-2003. אוקיי. בסדר? יש פה גם רומן. והתביעה בעצם הייתה דרישה שחלק מהסדר הגירושין יכלול את זה שהיא תחזיר לו את הכליה שהוא תרם לה. לעצור. הוא רוצה בתביעה שיוציאו ממנה את הכליה. הסדר גירושין. ליטרלי. אני מזכירה שהוא דוקטור, מנתח אפילו, כן? ויחזירו את זה אליו. לא יודעת מה יעשו. שהוא ייקח את הכליה ויכין איתה איזה סטייק טוב. לחילופין, הוא דרש פיצוי של $1.5 מיליון בגין אותה כליה. והוא בעצם אמר, יש לראות בכליה הזאת חלק מהרכוש המשותף שלנו כבני זוג, ואם את מקבלת בחזקה מלאה, אז את צריכה לפצות אותי. גדול. נכון? יש הסדר גירושין, מחלקים את הרכוש המשותף. אז גם הכליה. בדיוק, הכליה היא רכוש משותף. גדול. מה קרה בבית המשפט? אז בית המשפט הבהיר לידיעות. כן. שתרומת איברים זה מתנה, היא מתנה בלתי הפיכה. בטוח. שאיברים אנושיים הם לא רכוש שניתן לחלוקה בגירושין. ושהחוק הפדרלי בארצות הברית גם אוסר על תשלום בגין איברים. אתה גם לא יכול לדרוש כסף נכון. על איבר, כי אסור, יש חוק נגד זה. גדול. ובוא נדבר רגע. רגע, שם שלו, שאני צריך לזכור? ריצ'רד בטיסטה. לא צריך את השם משפחה. ברור שצריך את השם משפחה. כן, הסברתי לך, אצלי לא צריך, ריצ'רד. דונל וריצ'רד בטיסטה. ובוא נדבר רגע על לחיצות ידיים. על לחיצות ידיים. לחיצות ידיים. אוקיי. נכון? באת, פגשת מישהו, אתם לוחצים ידיים, לא ראיתם מישהו הרבה זמן, זה לא מישהו שאתה איתו, אתה יודע, קשר חיבוקי, לחיצת ידיים. לא פעולה מסובכת, נכון? לא. יכלתי לעשות פרק שלם
על תביעות בעקבות לחיצות ידיים. לא נכון. נשבעת. שקלתי את זה, אבל אמרתי שזה משעמם מדי. בראש אני לא מצליח להבין, ליצור תביעה, גם אם אני רוצה. אז הגדתי לך את כל התביעות שמצאתי על זה, עכשיו לתוך מצעד ההזויים. מעולה. כולם ייכנסו תחת אותה כותרת, אתה יכול לחלק אותם אם אתה רוצה, אתה יכול לא לחלק אותם, אבל בוא נדבר על תביעות בעקבות לחיצות ידיים. וואו, לכי על זה, אני חייב להבין מה זה. אז הנה כמה דוגמאות מנצחות. בשנת 2008, אישה בשם ג'סיקה רולינס הלכה לאכול בסניף של מסעדת אפלביז בטנסי. זה בעצם רשת מסעדות גריל מאוד ידועה בארצות הברית, יש להם מסעדות בכל המדינות בעצם. ומנהל הסניף, בחור נחמד בשם תום בורל, ניגש לשולחן שלה לשאול אם הכל טוב, הציג את עצמו כמנהל הסניף, ולחץ את ידה של ג'סיקה. אוקיי. נכון? היי, נעים מאוד, אני המנהל, הכל בסדר? מעולה. נכון, זה נורא כיף, אתה יושב במסעדה, מגיע לך מנהל, לשאול אם הכל בסדר. קרה לי כמה וכמה פעמים בחיי, כן, אוקיי. כן, אתה מרגיש נורא חשוב. ואני מרגיש גם נורמלי כרגע. בדיוק. עברה שנה, ואחרי שנה ג'סיקה נזכרה שהיא סובלת מנפיחות ביד ופגיעה עצבית, והכל בגלל אותה לחיצת יד. עצור. רגע, זה שנה אחרי שהוא לחץ לה את היד. שנה אחרי שהוא לחץ לה את היד. והיא עברה שנה של חיים מלאים, זאת אומרת, של שנה שלמה, שכנראה היד הזאת נגעה בעוד המון דברים. כנראה. כן, אוקיי, תמשיכי. אז היא טבעה, גם אותו באופן אישי, את תום, אבל גם את רשת אפלביז. ברור, כיס שכאמור, עמוק. היא רשת מאוד גדולה. כן. בתביעה בגובה $125,000. על הלחיצת יד. על לחיצת יד, שגרמה לה לפגיעה עצבית, לטענתה. אוקיי, למה? איך הוא לחץ את היד? שלום, הוא לא... לא, הוא לחץ את היד מאוד נורמלי, מאוד רגיל, ובית המשפט פשוט זרק את המטומטמת הזאת הלאה משם. זרק. וגם חייב אותה לשלם את ההוצאות של תום ושל אפלביז. אני מבין, איך לא יוכל להיכנס. וב-2001, ביוטה, מורה בשם טרייסי אינגלנד, טבעה את אחת האימהות בכיתה, אישה בשם גלנדה סמית, אחרי שהיא טענה שבזמן פגישה בין השתיים, סמית, שכעסה על משהו שקשור לבית הספר, לחצה את היד של טרייסי כל כך חזק, שממש נגרמו לה נזקים משמעותיים. אתה יודע, הגיעה לפגישה, כנראה הייתה מאוד תאונה, היה שם איזה משהו, ואז, היי, אני אימא של, והם לחצו ידיים. והיא לחצה את זה בחוזקה. היא לחצה את זה בכזה כעס, שזה גרם לנזק, ברור. שהייתה צריכה לעבור 7 ניתוחים. מה? ונאלצה לפרוש מלימודי הוראה מתקדמים. תגידי, האמא שכעסה היא בדי בילדינג? אני לא יודעת מה היא. זה מצחיק לראות כאילו שהיא... אנחנו נספר למאזינים שלנו שאשתו של נתי היא מורה. תגיד לה בבקשה, לא ללחוץ ידיים עם אמהות. אני אגיד מעכשיו כן. בסדר? מאוד להיזהר. לעשות את זה. אז אינגלנד טבע $250,000, ואחרי שהתיק נגרר שנים. שנים נגרר? לאן זה נגרר? השופט צריך להגיד הנשמה. כי כמובן שהיא גם הגישה ערעור. אוקיי, הבנתי. הם בסוף התפשרו מחוץ לבית המשפט. כנראה איפשהו באזור הסכום של $25,000. אני מזכירה שדיברנו על זה פעם, פשרה בדרך כלל תמיד תהיה טובה יותר מכל דבר אחר, כי ההוצאות הכספיות שנגרמות לך בזמן ההליך, הן בדרך כלל הרבה יותר גבוהות מההליך עצמו. כן, אבל פה זה גם לא, וזה כיס עמוק, את בטובת מורה? לאן הגענו? לא, היא טבעה את זה, היא לא טבעה רק את המורה. גם את הבית ספר. היא טבעה גם את הבית ספר, כמובן. הבנתי, אוקיי. ברור. ואתה זוכר במצעד הקודם את השופט? עם החליפה. עם המכנסיים. ברור. $54 מיליון. אחד המקרים המטורפים שרצים אצלנו ברשת, בקבוצת טיקטוק, כן. אז הנה, עורך דין. עכשיו עורך דין. עכשיו גם עורכי דין יודעים להגיש שטויות הזויות. כן. ג'ורג' ולריו, עורך דין פלילי בן 76. אוקיי. הלך ב-2014 למסיבת יום הולדת של איזה ילד של חבר שלו, ופגש במסיבה חבר אחר שלו, עוד עורך דין, פיטר לנדלי. אוקיי. בן 60. נפגשו השניים, לחצו ידיים. שלום, שלום, לא ראיתי אותך הרבה זמן. אבל כנראה שבשביל ולריו, שכבר היה בן 76, וגם סבל מדלקת מפרקים, זה כבר הייתה פעולה מסובכת מדי. וב-2015, הוא הגיש תביעה בגובה $100,000 על נזקים שנגרמו לו מלחיצת היד, ולטענתו הוא נדרש לטיפול אורתופדי, והיה צריך ללכת להמון מומחים, כדי להתמודד עם הכאב הרב שנגרם לו מאותה לחיצת יד. לא, נו. והוא גם בא ואמר, אני מכיר את פיטר כבר 10 שנים, לחצתי איתו ידיים מלא פעמים לפני. הפעם הוא לחץ לי את היד בכוח, בכוונה כדי להזיק לי. לא. עכשיו, רגע נגיד, זה היה במסיבת יום הולדת של ילד, זה לא היה בזמן תיק בבית משפט. ולריו, עורך דין פלילי, פיטר, עורך דין בכלל מסחרי. זאת אומרת, אין כאן שום... גם לא פגישה עסקית ולא קשור לזה. אין פגישה עסקית, אין סכסוך, זה...
סתם נפגשתם. יש לך דלקת מפרקים. אולי לא תלחץ ידיים, זה כנראה לא פעולה שאתה יכול לעשות כבר בגילך. לא, לא, לא. כנראה. זה ספציפית, הפיטר הזה רצה להכשיל אותו. תביעה הייתה ב-2015, ב-2017, אחרי כל הערעורים, הוא נזרק סופית. וואו. אני שוב חוזרת ואומרת, זה נשמע לנו מצחיק, זה נשמע לנו הזוי, אבל תחשבו ששנתיים גררו פה. מתעסקים בזה, בתי המשפט צריכים להתעסק בזה, זה עורכי דין מטורף, צריכים זה להתעסק מטורף. בזה, כמות הסחבת והזמן והמשאבים שזה דורש מאנשים, באמת. ומה עם היד שלו, כן? יופי. גדול אבל. אז זוכר שדיברנו על שינוי שם, שאלת אותי עם ילדים, יכולים נכון. לשנות את השם. מגיל דיברנו על 12 זה, כן. כן, וכאילו חשבת שאני טועה. כן, צ'טי הרס לי את זה, אני כבר לא מדבר עם צ'טי כמה זמן. שאי אפשר לתאר. כן. אז מהרגע שאתה בגיר, בסדר, מגיל 18, אתה בעצם יכול לבחור את השם שלך. נכון. אתה יכול לבחור הרבה יותר מזה. אתה יכול לבחור כמעט כל דבר בחיים שלך. את השם שלך, איפה אתה גר. אתה יכול לבחור את הדת שלך, נכון? מותר לך לשנות דת. נכון. להמיר דתך. היום מותר לך אפילו לבחור את המגדר שלך. אתה יכול להגיד, אני כבר נכון. לא רוצה להיות גבר. אוקיי? אני יכול גם להיות אנחנו. אתה יכול להיות א-בינארי, אתה יכול להיות אנחנו, אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. נכון. אבל מה עם הגיל שלך? אתה יכול לבחור אותו? לא. למה דווקא את זה לא? כי את לא יכולה לשנות זמן. אז בשנת 2018, מאמן כושר הולנדי בשם אמיל רטלבנד, כן. הגיש תביעה בבית המשפט בעיר ארנהם בהולנד, כן. בדרישה שבית המשפט יחייב את הרשויות לאפשר לו לשנות את הגיל שלו, מזה שכתוב לו בתעודת הזהות. הוא בעצם היה בן 69, אוקיי. והוא רצה שבית המשפט יורה לרשויות לשנות, כך שיהיה כתוב שהוא בן 49. מה? ואמיל טען שהוא מרגיש בן 49, והוא נראה בן 49, ואפילו הרופאים אומרים לו שהמצב הגופני שלו הוא של אדם בגילאי 40, לא, לא, לא. אבל לא. בגלל שהגיל הכרונולוגי שלו הוא 69, נו. הוא סובל מאפליה, מה שנקרא גילנות, גם במקומות עבודה, אבל בעיקר בתחום אחד מסוים, בטינדר. לא. כי כשהוא כותב בטינדר שהוא בן 69, אף אחת לא פונה אליו. אוי. ואמיל באמת עצבן את כל מי שהוא היה יכול בזמן התביעה. הוא השווה את עצמו לטרנסג'נדרים, והצבן את כל קהילת הלהט"ב. כן. למה אתה יכול להיות גבר ואת יכולה להיות אישה, ואני לא יכול להיות בן 40? זה אותו דבר. נו. הגיל והמגדר זה אותו דבר. לא, נו, אוקיי. ואפילו נזף בשופטים שהם עצמם מבוגרים ובעלי חשיבה מיושנת ולא מסוגלים להבין את העמדה שלו. יואו. בית המשפט, מן הסתם דחה את התביעה. לא. והעביר לו שהוא מוזמן להרגיש צעיר ככל שהוא ירצה. אבל הוא לא יכול לשנות את הגיל שלו. וממש בית המשפט אמר לו, תקשיב, יש משמעות לגיל, זה קובע מתי אתה יכול להתחתן, זה קובע מתי אתה יכול זה האמת שלך, זה הדבר האמיתי היחיד כמעט בבן אדם. גם אנחנו לא יכולים למחוק 20 שנה מהחיים שלך, יש משמעות למה קרה בשנים ברור, האלה. כאילו. זה לא עובד, אנחנו גם לא מתכוונים להתחיל כאן תקדים. אי אפשר, אי אפשר, יש דבר כזה שנקרא, יש קו אחד של זמן. דגלס. בקו הזה את עושה הרבה דברים. גם הרשויות עוקבות עלייך זמן. אם קיבלת דוח, לא מתי קיבלתי. קיבלת את הדוח? לא קיבלתי אותו. כי זה היה בין 49 ל-69. בדיוק, לא אז קיבלתי. אני לא הייתי שם בכלל. נכון, זה כשהייתי בן 59, לא הייתי בן 59 אף פעם. כאילו, אני הולך על הדבר הכי דבילי שיש. אחד מהסופרים האהובים עליי, דגלס אדמס, שכתב את המדריך על טפריס בגלקסיה, כן. אמר פעם, אני לא יודע למה אנשים אומרים שאין מסע בזמן. בהחלט יש מסע בזמן. כי? כל פעם שאני מגיש תביעה לחברת הביטוח, אני מגלה שמישהו חזר אחורה בזמן, והוציא בדיוק את הסעיף הזה מהפוליסה. לגמרי. אז אולי יש מסע בזמן. לא, אמיל כרגע עובד על המכונת זמן שלו, ואל תדאגי. הוא יחזור ליום שפתחו את טינדר, והוא יהיה בן 49. זה באמת נורא נורא קשה. גדול. אמיל, נכון? אמיל. זה הבחור, אוקיי. הוא נכנס לא יודעת איך אומרים את זה במבטא הולנדי. זה לא משנה. זה לא משנה. איך אומרים את זה במבטא הולנדי? אני אגיד לך. כן. מטומטם. אוקיי, תמשיכי. הלאה. ב-1993, בחור בשם רוברט לי ברוק השתכר, וביחד עם החברים שלו ביצע סדרת פריצות ליחידות אחסון. בטח. מכיר, בארצות הברית. הוא נעצר, הורשע ונידון ל-23 שנות מאסר בכלא. וואו, קשוח. זה כנראה לא היה העבירה הראשונה שלו. וואו. וזה מה שנקרא גרנד לארסנינג, כאילו גניבה גם חמורה. החוק בארצות הברית נכון. קשוחים מאוד. כן. בדיוק, בצדק אגב. טוב מאוד. והוא בעצם נידון ונכנס לכלא בווירג'יניה ל-23 שנים. זה היה ב-1993. ב-1995 לברוק הייתה הברקה גאונית. ברור שהיא הוא גאונית. יגיש תביעה. כנגד מי? כנגד המחסני מכולות האלה? כנגד עצמו.
אוקיי. הוא הגיש תביעה פדרלית, כשהוא גם התובע וגם הנתבע. רוברט לי ברוק, נגד רוברט לי ברוק. והוא קפץ בצדדים כאילו בית משפט? ובתביעה הוא טען שעצם העובדה שהוא השתכר וביצע פשע, מהווה הפרה של זכויות האזרח והאמונות הדתיות שלו. כלומר... הסבר. הוא מאשים את עצמו בהפרת זכויות אזרח ופגיעה באמונה דתית בגלל מה שהוא עשה. זה שהשתכרתי, זה נוגד את האמונה הדתית שלי שאני לא אמור להשתכר. זה שביצעתי פשע, בניגוד לחוקי המדינה, הפרתי את זכויות האזרח שלי. אוקיי? הפלאתי את עצמי. הוא סיבך את עצמו גם, נראה לי, הוא לא הבין מה הוא עושה בסוף. הוא הבין יפה מאוד, כי היה גם סכום לתביעה. הוא תבע את עצמו על $5 מיליון, 3 מיליון בעבור אשתו והילדים בגין הסבל שהם עברו, בגלל שהוא הפר את זכויות האזרח והאמונות הדתיות של עצמו, ו2 מיליון עבורו, בגין אותה הפרה. ומי ישלם את סכום התביעה? לגישתו של ברוק? כן. המדינה, כמובן. למה? למה? המדינה היא זו שקלעה אותו. נכון? הוא חוסה של המדינה כרגע, כי הוא נמצא בכלא של המדינה. המדינה היא זאת ששמה אותו בכלא. ובגלל זה, בגלל שהמדינה שמה אותו בכלא, הוא לא יכול לעבוד ולשלם את סכום הפיצוי. לעצמו. לא לשכוח. אם הוא היה מחוץ לכלא, הוא היה עובד ומשלם לעצמו את $5 מיליון. תכלס. אבל הוא לא יכול. למה? כי המדינה קלעה אותו. אז המדינה צריכה לשלם. כן יצוין שהוא יתחייב להחזיר את הכסף למדינה אחרי שהוא ישוחרר מהכלא ויחזור לעבוד. זה מאוד נחמד מצידו. בית המשפט זרק אותו כמובן. זה לא יאמן, הוא תבע את עצמו. הוא תבע את עצמו על $5 מיליון. אבל אני לא מבין, איך נתנו לו לעלות במדרגות של בית המשפט? הוא לא צריך לעלות במדרגות, הוא רק צריך לשלוח את זה מהכלא. יציין שבית המשפט אמר, אני מעריך את הגישה החדשנית, גם אם קנטרנית. וואו, איזה פסיכים. אוקיי, מטומטם מאוד, טוב, איך קוראים לו? רוברט לי ברוק. שלום רוברט. ועכשיו בוא נדבר על אלוף האלופים. האיש שהגיש הכי הרבה תביעות בהיסטוריה של ארצות הברית. וואו. הנה הטיזר שלך. הנה הטיזר שלך. ולבחור הזה קוראים ג'ונתן לי ריצ'ס. אוקיי. מאז 2006, ריצ'ס הגיש קרוב ל4,000 תביעות. והוא לא עורך דין? הוא לא עורך דין. וואו. התביעות הוגשו בכל נושא אפשרי. נגד אנשים מפורסמים, חברות, גופים שונים, וכמעט בכל מדינה בארצות הברית. פתאום קם אדם בבוקר מחליט לתבוע? זו שאלה מצוינת. כאילו, זה ככה נראה החיים שלו. הוא התחיל את הקריירת תביעות שלו בזמן שהוא היה כלוא. בכלא הפדרלי בקנטקי. מאוד משעמם בכלא שם. בעיקר כדי להעביר את הזמן. אוקיי. היו אפילו ימים שהוא הגיש 4 תביעות ביום. וואו. אוקיי? הבעיה היא שהוא כלוא די הרבה. מ-2006 עד 2012 הוא היה בכלא בגין הונאה בכרטיסי אשראי. בסוף 2012 הוא עוד פעם נעצר בגין הפרת תנאי שחרור, וב-2014 עד 2016 הוא היה בכלא בגלל התחזות. גדול. הוא לא מפסיק להיכנס לכלא, אז משעמם לו, יש לו מלא זמן. גדול. אבל בוא נמנה כמה מהתביעות הכי נזכרות שלו. אוקיי, אז הוא תבע את סטיב ג'ובס, על זה שלטענתו הוא שכר את או.ג'יי סימפסון כדי להציץ שריפות בעזרת חומרי נפץ גנובים. מה האינטרס אבל? בוא נמשיך. בלי אינטרס, אוקיי, סליחה. בוא נמשיך. לא חשבתי לגן. הוא תבע את משפחת קרדשיאן, את כל חברי משפחת קרדשיאן, בטענה שהם משתתפים באימונים של אל-קאידה. ב-2007 הוא הגיש תביעה בגין הפרת זכויותיו כאסיר. לתביעה היו 790 נתבעים. מה? 790. מה זה את כל קראתי את כולם, זה היה באמת, מה? זה היה נהדר. חלקם אפילו לא בני אדם או גוף משפטי, חלקם אפילו דמויות היסטוריות או דמיוניות. ברור. זה מתחיל עם ג'ורג' בוש ופאולה אבדול. זה ממשיך למפלגה הנאצית של היטלר. זה ברור. זה ממשיך למבנים כמו מגדל אייפל ופסל החירות. גדול. גם הם נתבעים. אפילו שדה התעופה בן גוריון מופיע ברשימת הנתבעים. וואו, חמוד. ומסתיים בדמויות כמו ביבס, באט-הד, אפלטון ונוסטרדמוס. עד כאן נשמע לי הגיוני לגמרי. 790. וקראתי את כל ה-790. למה עשית את זה לעצמך? זה היה נורא מצחיק. ופשוט הגעתי לסוף. motion dismissed. התביעות שלו אפילו לא עוברות כאילו את השלב. מה זה לא עוברות? זה כאילו... זה לגיבוש השופטים. בדיוק. הוא תבע מספר חברות תעופה בטענה שהמחירים שלהם גבוהים מדי, וזה מונע מאהבת חייו לבקר אותו בכלא. הייתה לו איזה חברה להזוי הזה. אתה יודע? טוב, נו בסדר. לכל הזוי, לכל סיר יש מכסה, כן? הוא תבע את ספר השיאים של גינס.
ברור. על זה שהוא נחשב כאדם שהגיש הכי הרבה תביעות. בום. למרות שהוא מעולם לא הופיע בספר, וגינס מעולם לא הכריזו על הדבר הזה כשיא. גינס אמרו, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר, אנחנו בכלל לא מנטרים את האירוע הזה. אז לתבוע אותם עכשיו, כן. ואולי התביעה הכי מוצדקת שהוא הגיש, הוא תבע את אמא שלו, על זה שהיא לא טיפלה בו כראוי. תכלס, זה הכי יש מצב שזה נכון. תכלס, זה עובר בית משפט. יש מצב שזה נכון. וואו. אתה זוכר ששאלת אותי בפרק של הפרסומות, אם אפשר למנוע מאדם להגיש תביעה, ואמרתי שלא? אפשר למנוע עילה. עילה, נכון. אפשר למנוע מאדם להגיש בעילה מסוימת, אי אפשר למנוע מאדם לגשת לבית המשפט. הנה אני מודה שטעיתי. כי מתברר שאחרי שבמרץ 2008 ריצ'ס הגיש 252 תביעות במחוז ג'ורג'יה, רק בחודש מרץ 2008. וואו. אוקיי? הוצא כנגדו צו שיפוטי במחוז ג'ורג'יה, שאוסר עליו להגיש תביעות במחוז, לכל אחד מבתי המשפט במחוז, בלי אישור מקדים של בית המשפט. מתברר שזה אפשרי, אפשר לאסור על אדם גדול. להגיש תביעות. אם הוא כבר מטריד את בית המשפט, נשמה, די, אין לנו כוח כבר. כרגע הוא לא בכלא, כרגע. הוא ממשיך להגיש תביעות, וחוץ מזה הוא היום יוטיובר, שמגדיר את עצמו חוקר עצמאי, ופשוט הולך לשדר מזירות פשע. אוקיי. שם הוא מפריע לשוטרים. הוא הולך להפריע לשוטרים. כן. הוא עבר, הוא אמר, בית המשפט לא הלך לי כל כך, כבר לא מכניסים אותי. נכון. אני לא יכול להתקבל, נעבור לשוטרים. בדיוק. וואו. איך קוראים לו? ריצ'ס. ג'ונתן לי ריצ'ס. ג'ונתן לי ריצ'ס. אוקיי, רגע, סיימנו שאנחנו... סיימנו, זה כל הזויים שלנו. אז בואו נדבר, יש לנו את ריצ'רד בטיסטה. שזה עם הכליה, זה טוב. יש לנו את כל הלחיצות ידיים, בסדר? ההיא במסעדה, והמורה, והעורך דין. זה טמטום אבל גדול. יש לנו את אמיל, שרוצה להיות בן 49 כדי להצליח בטינדר. גאון, אמיל גאון, כן. יש לנו את רוברט ליברוק, שטבע את עצמו על $5 מיליון. כן, ויש לנו את ג'ונתן ריצ'ס, אלוף האלופים, האיש שהגיש הכי הרבה תביעות בארצות הברית. אז אני אסדר לך את זה מהר. תראי, הלחיצות... באמת, איך מהר? די, הם כולם מצוינים. לא, הם מצוינים, אבל אני מבחינת הטופ שלי. כן, בבקשה. הלחיצות ידיים זה מעולה כמובן, אבל זה, זה קנטרנות לשם הקנטרנות, כן? כאילו מלחיצת ידיים אתה לא אמור לקרוא לך שום דבר. ויש לנו את... יש לנו כליה. הכליה, אני מטומטם לגמרי, כן? כאילו שאתה רוצה, תחזיר לי את הכליה חזרה, זה אדיר, אבל הוא עדיין לא בטופ שלי. עכשיו, הבא אחריו שמקבל מקום מעליו, זה שטבע את עצמו. אבל זה גם קצת, איך זה נקרא, פיצול אישיות? בן אדם שטובע את עצמו והגיע למקום שהוא נמצא בו, יש בעיה נפשית שם, כן? אבל זה בטוח. אז אני בטוח שהבעיה הנפשית שלו היא קשה שם, והוא רב עם עצמו גם כל הזמן. אז אתה תחזיר את הכסף, אתה לא, אתה כן, אתה שם. אבל זה גאוני. והגעתי לשניים הנכון? הגעתי לטופ. יש לי את אמיל שהוא מבחינתי, וואו, זה דובדבן מקצפת. אני רוצה להחזיר שנים אחורה ולרשום את זה ושיכירו בי בזה. בדיוק. בגלל שבטינדר לא מקבל אותי, זה גאוני. ובגלל שכל דבר אחר בחיים שלך אתה יכול לשנות. הוא גאון, והוא של התביעות, הוא גם, זה גאוני מאוד, כי זה הזיה אחת גדולה של בן אדם שהוא משועמם מהחיים שלו, והוא פשוט אוהב להציק. כן. הוא איציק המציק. אבל שוב. איציק מציקי. הוא איציק המציק, והוא גם ישב בכלא, בואי, אז כשיש לך זמן וגם אתה דפוק מראש, זה דופק אותך עוד יותר. אמיל הזוכה שלי. כל הכבוד. כי אמיל, הוא הביא פה את היציאה הכי טובה שיש, לתבוע על הפאקינג גיל, והוא צודק. אני גם רוצה לתבוע. אני רוצה 20 שנה אחורה. אתה רוצה 20 שנה אחורה? תני לי 20 שנה אחורה ואני קונה את זה. לא, תראה, האמת, וואלה, קח אותי אחורה 20 שנה עם השכל שיש לי היום. ברור. אבל רגע, אם אני חוזרת 20 שנה אחורה, אני יכולה גם את הגוף שהיה לי לפני 20 שנה? זה כבר שלי את אמיל, הוא המומחה לחזרה בעתיד. לא, כי הוא טוען שאצלו יש לו באמת גוף של 40 אבל... עדיין, לא משנה, אבל וואו. כי תחשבי אם באמת בית המשפט היה מאשר דבר כזה. הוא אמר שהוא יגיש ערעור, עוד לא יגיש ערעור, זה היה כבר לפני הרבה זמן. אף אחד לא, לא ישרו את זה. אף אחד לא יאשר את זה בחיים. אבל תחשבי שכן בית משפט היה מאשר זה היה ב-2018, זה היה לפני 8 שנים, עד שזה הוכרע, והכל זה בטח היה 2020, ואז היה קורונה, מעניין אם הוא חי. יכול להיות ששם הוא נגמר. איזה קטעים. כי תחשוב, אם ב-2018 הוא היה בן 69, וואי. יש סיכוי שהוא נחשף למחלה. כן, כן. כבר 76. אז מי ששומע ויכול לבדוק. אבל לכן,
גברת, השופטת גבירץ. כן. אם היה יוצא תקדים כזה, שופטים בהולנד היו אומרים, כן, עזבי שזה לא משפיע על שאר העולם, כן? לא, בטח שזה משפיע על שאר העולם. לא, אבל מה זה משפיע? משפיע על שאר העולם. אבל אני בתור, החוקה שלי, בתי משפט בישראל או בארצות הברית, לא מחויב לאם בית המשפט שם קבע שזה זה. לא, זה תקדים משפטי. זה תקדים משפטי, אתה לא מחויב. אבל כן, היו אומרים, וואלה, אתה צודק, אם יש לך את הגוף הנכון, ואתה נראה ככה, ונגיד, היו מביאים בדיקות רפואיות, רופא שבודק אותו אומר, תקשיב, הבן אדם בגוף של 49, תן לו את זה. ובבית המשפט אומר, סגור, אתה 49, המדינה תכירי בו, הוא בן 49. ראית, יש סדרה חדשה עם אשטון קוצ'ר, אגב, נו. שאתה לוקח איזו זריקה, ואתה חוזר כאילו לגוף שלך שהיה לך בגיל 20. אוקיי. אני לא זוכרת את הסדרה עכשיו. אבל זה את חוזרת זה באמזון פריים לדעתי. אבל את נמצאת נו? אתה, כאילו, המוח... בשנה שלך, רק המוח? אתה בשנה שלך, אותו מוח, אותו הכל. רק הגוף שלך משתנה? אתה מקבל את הגוף שהיה לך כאילו לפני... אדיר. שהיית בן 20. אוקיי. כן. אני לא זוכרת איך קוראים לסדרה, אבל זה מדהים. אבל מה היה קורה בעולם אם דבר כזה עובר? שיש זריקה שאתה יכול... לא זריקה. שם בית המשפט, אמיל שלנו, החמוד. אז זוכה מקום ראשון אצלי פה. אני רגע אגיד, גם אם נגיד בית המשפט היה מאשר את זה, אני מניחה שבית משפט, כאילו, הרשויות היו מגישות את הערעור, היו עולות עם זה לבית המשפט העליון, זה לא היה מאושר. אז אי אפשר להוריד 20 שנה מהחיים, נכון? אי אפשר להחזיר את הזמן. בטוח. עם כל הרצון הטוב שלנו, אי אפשר להחזיר את הזמן. אבל האמת, אני נורא אוהבת את הקונספט שאומר, אני יכול להחליט על הכל בחיים שלי, למה על זה לא? תכלס, כן. זה מדהים, אפשר להחליט. זה מה שאהבתי בתביעה שלו. ושזה באמת מדהים, אתה באמת יכול להחליט על הכל. כי תכלס הוא כן, נכון שזה הזוי, וזה מה שאנחנו אוהבים פה, אבל הוא באמת גרם לי רגע לחשוב. נכון. הוא צודק. אתה מגדיר את המין שלך, אני כבר לא, אתה הרי נולדת גבר, אז איפה באמת כל השנים שהיית גבר? נכון. עכשיו אתה החלטת שאתה אישה. אתה יכול להגדיר... איפה השנים האלו? דרך אגב, אתה יודע, אני רגע אגיד, חברה שלי שכן אמירה את מינה, אומרת, מבחינתי מעולם לא הייתי גבר. תמיד הייתי בגוף הלא נכון, אני כאילו תמיד הייתי אישה. בסדר? מבחינתה, בשנים האלה היא גם הייתה אישה, היא פשוט הוגדרה לא נכון על ידי המערכת. אוקיי? אבל נולדת ככה. שוב. אבל זה מה שהוא אומר. אני שמה רגע את הדיון בצד, אבל זה באמת, אתה חושב על זה ואתה אומר, אין דבר בחיים שלי שאני לא יכולה להחליט עליו. נכון? את זה, אני לא יכולה להחליט. הנה, אפילו, אתה יודע, דיברנו בפרק של הסלבס, אתה יכול להחליט גם מה השווי הכלכלי שלך לפי טראמפ. נכון. אתה יכול להחליט הכל. וגם זה, בבית משפט, כן? כן. אז אני אומר, אמיל שלנו, שהזוכה שלי פה, כי הוא באמת הביא את היציאה באין כניסה. לא הייתי חושב על זה בחיים, תביעה הפוכה כזאת. יש לי שאלה מעניינת. מדהים. אמיל או כריסטופר? אוקיי, עכשיו בטופ של הטופ. בואי נגיד, תראי, כריסטופר הוא אלוהים, בואי, זה קשה מאוד, זה כאילו כוחות אלוהים. God bless כריסטופר. הוא למשל, כריסטופר יכל להחזיר את עצמו 20 שנה אחורה, כן? בשקט, בקלות ממש. אז בואי. אז אמיל זה. אבל בואי תראי, אני כל פעם אוסף לי את הניצחונות ונגיע לגמר הגדול, ונראה מי שמה. אבל אמיל זכה ביציאה הכי טובה שיש. לא חשבתי אף פעם על תביעה שיכולה להיות כזה. אפילו ההוא שצבע את עצמו, שזה מעולה, אבל זה טמטום מעצמך. כן, כן. אבל להביא יציאה כזאת שאומר צריך, רגע, תכלס. אתה אומר פה משהו. כן, כן. אבל יש פה בעיית זמן קלה. קלה, קטנה. אבל תכלס, זה מה הוא יכול לעשות. לקנות את הדלוריאן ולחזור. לא, טוס לחלל. לחור השחור הכי קרוב אליך. אם תהיה מספיק קרוב אליו, כשתחזור, נכון, זה קפיצה בזמן. תכלס, כל הבנות האלה שבטינדר צחקו עליך, הן יהיו הרבה יותר מבוגרות ממך. זה נכון. בום, אתה צעיר. מדהים. זה הכל. דעתי פתרון אמיל, תעבירי לו את זה בבקשה במייל. אין בעיה. אם הוא בחיים עדיין, בגיל 76 אני אמסור לו. יש לנו טיזר לפרק הבא, כן? אתה רואה, על זה לא התכוננתי הפעם. הופה, תפסתי אותה. בנחשוב. ג'קאס. ג'קאס. ג'קאס התוכנית כאילו? ג'קאס אמרתי. כי יש ג'קאס התוכנית, אוקיי. טוב, אני אקח את זה איתי. זה... נראה לי חן זרקה פה משהו סתם קשה שאני לא יודע. יכול להיות. הכל אפשרי. אוקיי, אז ג'קאס זה לפרק הבא שלנו. אחלה של מצעד הזויים. כמובן שכן, אחרי
תחזור אלינו עם עוד מצעדי הזויים, היא אוספת אותם לאט לאט, ואז מרכיבה אותם לפרק אחד שלם. אני רק אגיד, כאילו כשהתחלתי לבנות את הפרק הזה, היו לי מלא סיפורים, ואז פתאום ראיתי את הסיפור, ואז אמרתי, רגע, אבל לא, בעצם זה אני יכולה לשים אותו בפרק אחר. לא, רגע, עכשיו אני יכולה לשים בפרק הזה. אוי, רגע, לא נשארו לי הזויים. הלכתי לחפש עוד הזויים. זה כמו תום קרוז בסרט הזה, שהוא מזיז את הדברים עם הידיים. Minority Report. בדיוק, זה הולך לפה, זה הולך לפה, זה הולך לפה, ככה זה נראה. אני וסיפורים של הזויים. מעולה. טוב, אז חברים, דבר ראשון, שוב אני מזכיר, לא לשכוח שאנחנו נמצאים בכל הפלטפורמות, גם של הפודקאסטים, ואנחנו אבל גם בפייסבוק, ובטיקטוק, ובאינסטגרם, ושם יש לנו את הקהילה שלנו, ואנחנו עולים על תשובות, ואתם מוצאים שם את הטעויות שלכם, ואתם מוצאים את הטעויות שלי גם, לא שיש לי טעויות, אבל אני בסדר. הנה, הפעם אפילו הודיתי שטעיתי. כן, בבקשה, תתפוס אתכן שם על הדברים. גם תלו לנו, אני רואה שם הרבה חבר'ה שמעלים לנו שם כל מיני רעיונות, וגם תביעות הזויות מהעולם, שזה מקסים, וכן ישר צוללת את זה, ואחר כך בא ומתחילה לספר לי סיפורים מהתביעות האלו. אז תמשיכו ובכיף. חן, תודה רבה לך. אנחנו נפגשים שבוע הבא. יאללה ביי. יאללה ביי.